קומונת חיפה מציגים שיר מלששי. יום ראשון הגיע והיום ניזום בפתח, עליתי לקומונה ושכחתי את המפתח. באור אני בקלאס, אני שיעור, אני בורח. לי נמאס מאורלי אבל יאללה זה בסדר, כולם כבר יודעים שהקומונה שלי עשר. אלוני אהוב עליי והוא בכלל מנשר. אצלנו בשנת שירות אין תקציב יש משמעות, הקומונה משפחה, חניכים שלי הרמה. אצלנו כאן בחיפה יוחאי מתקן אסלה, במקלחת שוב תפוס, על המרכז אני ארוס. אין על החלוץ תקשיבו, איתי, אורלי, שקט, תומר, עופרי, נועם, הם המרבים שלנו, נשר, הכבש ונעריה. הם משתחווים אלינו, הוא שוב במטבח, וואלה חושב שהוא טבח, כן כולם כוכב שנים, זו קומונה של בנים. יא בבא בלדגן אהוב עליי, כל הקומות האחרות כמו משתחוות אליי, וואלה גם לא איתנו, בעמידה תמיד ישן. הוא לא מעשן. כשאני במועדון אני לא רוצה הביתה, החניכים שלי אדירים ומרימים אותי למעלה, מדליקים את המזגן ושלי קופץ לי חשמל. אם לשתות זה לא חוקי אז אני כבר קרימינל. יושב איתו לקפה והוא עוד פעם מטיף לי. בכל אחי אליו בעיר תחתית הייתי, עוד לא בשלום מאוחר למרות שיש מחר מסגרת. שנת שירות מטורפת, אצלנו בשנת שירות אין תקציב יש משמעות, יש סלון וצפה, רק מזרון מההשפעה. אצלנו כאן בקריה אף אחד לא ישן לבד, שוני דארי אני אוהבת תמיד נשמה מרים לי מסר, אגם יאיר, שופח, גילי, אורי. וואלה ככה זה בחיפה, נפתול, אדרס, בלון, גילי. וואלה ככה זה אצלנו עד ובניין. לאורי יש בי קטן, שבת לגלה ישן, לא תכנסו אותנו לדברים. תסבורת בשיער אני עושה צ'ק, פותח מקרר והוא שוב ריק. נכנס למרכז, חיים צער בליבול, רק נכנס לקומונה של נעול. אין ספק שלמה של זה החוזקה שלי, סתם יושב לרחל לחניכים שלי. יש פה איזה חניך שמבקש נשיא, שימו את חלום קטן של גיוליל. אגם יאיר, שופח, גילי, אורי. וואלה ככה זה בחיפה, נפתול, אדרס, בלון, גילי. וואלה ככה זה אצלנו, כל מה שיכול להבין, שאין מקום יותר מדהים, כל היום לעננים. כי וואלה ככה זה בחיפה. פאק עליי.